החלטנו לעשות קרפ פיראט שובב כזה, ואנחנו הבאנו כל מיני פירות, הבאנו מישמיש ענבים, תסתכלי לפה. הבאנו מישמיש ענבים, תמרים ומנגו, והכנו גם קרפ, ואז לקחנו מישמיש וחתכנו אותו לחצי, ואז לקחנו ענב וחתכנו אותו גם לחצי, ואז חתכנו גם את הלמטה של המישמיש ושמנו אותו על הקרפ, ואז לקחנו גם את הענב ושמנו אותו על הקרפ, ואז לקחנו עוד ענבים וחתכנו אותם לחלקים קטנים כאלו, ועשינו עד לכאן, וכאן לקחנו תמר, פתחנו אותו, ואז שמנו אותו כאן. מה הוא משמש? הוא משמש לרטייה, ויש גם, כאן יש לנו פה. קודם עשינו את הבנדנה, לקחנו חתיכה גדולה של מנגו, שמנו אותה כאן, ואז אבא חתך לי עוד שני חתיכות קטנות כאלו של מנגו לקשר, ואז לקחנו עוד חתיכת מנגו ושמנו אותה לפה, ולקחנו חתיכות תמרים לשיניים. נהדר, וואו, זה יפה. והחלטנו לעשות גם תיבת אוצר, הנה המפתח. הוא מפתח פותח? כן, הוא פותח. תראי, פתחתי. וואו, מה יש בפנים? בפנים יש יהלומים ירוקים. נהדר, וואו, כל הכבוד, יפה. טוב, תגידי, see you later. לא, קודם אני צריכה להגיד איך הכנו את... אוקיי, תגידי. אז איך הכנו את הטראז'ר צ'אסט? לקחנו, הכנו ריבוע כזה ממנגו, ואז הכנו כאלו, שניים כאלו, ואז הכנו מלבן מהכנה הענבים, שמנו אותו כאן, ולקחנו חתיכת קטנה של תמר להיות החור של המנעול, וגם לקחנו ענבים, חתיכות ממש קטנות של ענבים להיות היהלומים שבפנים. מדהים. See you later. ביי.